זה סרטון שעסוק ביצורים שלי מאוד אוהב, שמקורם בפופקאפ, שמוליקים. השמוליק שאתם רואים כאן זה שמוליק שלי, שאני ציירתי. ההבדל בינו לבין השמוליק של פופקאפ הוא די קטן, אבל עדיין אפשר לראות הבדל. עכשיו נעבור לאיברים של השמוליק. כמו שאפשר לראות בציור של השמוליק עם החצים והכתוביות, שיש לו 6 איברים עיקריים: טבעת, החור של הטבעת, גוף, עיניים, פה לדיבור בלבד ורגליים. עכשיו, זה המבנה של השמוליק. כל שמוליק שאני ופופקאפ ציירנו או מציירים או יציירו ייראה כך בערך. אצל פופקאפ השמוליקים הם דמויות משניות במשחק אחד שהם המציאו, קוראים לו אינסניקווריום. אבל אני המצאתי להם עולם, שם, תכונות ואפילו גזעים. יש להם הרבה מאוד דברים מהסגנון הזה, וזה אחד מהם. כמו שאתם רואים כאן, הוא אדום עם משקפיים ופה מוזר. זה שמוליק שאני קורא לו שמוליק סוכן חשאי, וזה אחד הגזעים. וכאן נגמר הסרטון.